ישבתי לקפה עם יאב, מורה דרך ירושלמי ואקטיביסט, עם דעות מעניינות בנוגע לפתרון הסכסוך וזכות השיבה הפלסטינית. זאת אומרת, איך קרה שאדם יהודי שחי כאן תומך בזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים? זה לא מובן מאליו. הכלב הראשון שלי היה באמת לחוות את הערבים והערביות שמסביבי בסמוך אליי, אני בתור ירושלמי בירושלים, להכיר אנשים, לדבר איתם. אתה אומר, אוקיי, אז במזרח ירושלים זה בסדר, אבל אם אני אלך לבית לחם או לרמאללה, שם זה באמת מסוכן. ואז אתה הולך לשם, אנשים אומרים לך, למה לא באים יותר ישראלים? תבואו לחנויות, תאכלו. הפחד מהשיבה הוא פחד. והוא פחד מערבים ומערביות. זהו, ואז אם בהקשר שלנו של זכות השיבה, אז כאילו מאוד קשה לדמיין את זכות השיבה מתוך החשיבה הזאת של ההפרדה. ומתוך הציור שיש לך של הפליטים כאיזה המון זר ומסוכן שנמצא באיזה מקום שלישי וארטילאי. כן. יש הרבה מהפליטים, הם אזרחי ישראל. בעצם כשאנחנו מדברים על שיבה, אז גם זה שלב אחד מעבר. אנשים ישובו ויגורו כאן איתך, אולי פה ביפו, במנשי. זה הכל כאן איתי, מה ש... זאת אומרת, אני חי בירושלים, פליטים חיים איתי בירושלים. תושבי מחנה הפליטים שועפאט עובדים במרכז העיר ירושלים. הלחץ הוא לא מאיפה שהם יגורו, הפחד האמיתי פה, אם כבר, הוא מדמוקרטיה. הוא ממצב שבו הם יהיו שותפים בקבלת ההחלטות. כי זה שהם נמצאים תחת שלטוננו בלי זכויות, אנחנו פחות או יותר מקבלים. ואנשים מעזה הרי עבדו בתל אביב. וניקו את רחובות תל אביב, הבעיה לא הייתה שהם יהיו כאן. כן. הבעיה הייתה שהם יישארו עניים, שהם יישארו נשלטים, שהם יישארו בלי זכויות. אני חושב שיש עוד פחד שאולי הוא קיים, שהוא קשור לזהות. שיש איזושהי זהות כרגע תרבותית, ישראלית, שהמרחב כולו בעברית, שאתה מרגיש מאוד בבית. אני חושב שזה משהו שאולי צריך להתייחס אליו, שבאמת... לגמרי, לא שיפסיקו לדבר פה עברית. כל השינויים הפוליטיים שנעשה, אגב, אני לא אומר שזה דבר טוב, אבל יהודים הם בעלי ההשכלה פה והם בעלי הנכסים פה. זה ייקח הרבה זמן עד שבאמת מאזן הכוחות יתהפך. גם שהוא מתהפך פוליטית, ואפשר לראות דוגמאות לזה בעולם, עדיין הקבוצה שהיא בעלת הכוח ההיסטורי שומרת על כוח הרבה זמן. כן. ואתה בעצם חבר בפורום שמנסה לקדם את הנושאים האלה, נכון? אני חבר בפורום יהודים למען שיבה במסגרת עמותת שלוחות. ואנחנו בעצם התאגדנו כדי להגיד שאנחנו תומכים בשיבה, ולהגיד שאנחנו תומכים בשיבה לא כי מישהו דורש את זה מאיתנו, אלא כי לדעתנו זה לטובתנו. באופן שבו אנחנו יכולים להשתחרר מהחיים על החרב, לגור בארץ, מה שהתנ"ך הבטיח לנו, להיות תחת גפנו ותחת תאנתו. שזה לא יכול לקרות לפני השיבה, למה? כל עוד אנחנו, תראה, תראה את האנשים שצועדים על הגדרות ואנחנו יורים, אנחנו יורים בילדים, בנשים, בכל מי שבא ומתקרב לגדר ורוצה לשוב. אנשים לא יפסיקו לרצות לשוב, אתה יכול להמשיך לראות בהם, אבל זה המצב שתהיה בו. ועל מה? באמת חסר פה אדמה? הנגב, כל המקומות, אמרתי, 80 ומשהו אחוז מהכפרים, האדמה עומדת פנויה. כן. ותגיד, אתה חושב שיש סיכוי לשכנע יהודים אחרים בדבר הזה, נגיד מהחוויות שלך, נגיד שאתה אומר לאנשים שאתה תומך בזכות השיבה ו... אז הנה קצת מצחיק שאני פה מדבר איתך, כי אני לא חושב שככה אני יכול לשכנע מישהו. החוויה שלי, והיא חוויה גם בתור מורה דרך, שיחת סלון, אני לא מכיר, לא זוכר אף פעם בחיי שהשתתפתי באיזה ויכוח פוליטי בישראל שמישהו אמר, וואלה, רגע, אני עכשיו אחשוב מחדש על... ומצד שני, אני חושב שהוויית ההפרדה שלנו יוצרת תודעה, ושאנחנו צריכים, יכולים לשים לב לזה, ויכולים באופן פעיל ליזום שינוי בזה, לפגוש פלסטינים ולשבת איתם ולדבר איתם באמת, אני חושב שזה כן חוויה שהיא משנה.